פרק למד א'. וידבר אדוני אל משה לאמור, ראה קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, ואמלא אותו רוח אלוהים בחוכמה ובתבונה ובדעת ובכל מלאכה, לחשוב מחשבות לעשות בזהב ובכסף ובנחושת, ובחרושת אבן למלות, ובחרושת עץ לעשות בכל מלאכה. ואני הנה נתתי איתו את אהליאב בן אחיסמך למטה דן, ובלב כל חכם לב נתתי חוכמה, ועשו את כל אשר ציוותיך, את אוהל מועד ואת ארון לעדות, ואת הכפורת אשר עליו, ואת כל כלי האוהל, ואת השולחן ואת כליו, ואת המנורה הטהורה, ואת כל כליה, ואת מזבח הקטורת, ואת מזבח העולה, ואת כל כליו, ואת הכיור ואת כנו, ואת בגדי השרד, ואת בגדי הקודש לאהרון הכהן, ואת בגדי בניו לכהן, ואת שמן המשחה, ואת קטורת הסמים לקודש, ככל אשר ציוותיך יעשו. ויאמר אדוני אל משה לאמור, ואתה דבר אל בני ישראל לאמור, אך את שבתותי תשמורו, כי אות היא ביני וביניכם לדורותיכם, לדעת כי אני אדוני מקדישכם, ושמרתם את השבת, כי קודש היא לכם, מחלליה מות יומת, כי כל העושה בה מלאכה, ונכרתה הנפש ההיא מקרב עמיה. ששת ימים יעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון, קודש לאדוני. כל העושה מלאכה ביום השבת, מות יומת. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. בני ובין בני ישראל, אות היא לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. וייתן אל משה ככלותו לדבר איתו בהר סיני, שני לוחות העדות, לוחות אבן, כתובים באצבע אלוהים.